שלום, ברוכים תהיו, ברוכים הלומדים. ככלל, מה הסיבה והתכלית לכיתוב על מצבה של נפטר? תשובה, אין חובה לכתוב על המצבה כלום. זה לא כתוב בשום מקום. כותבים כדי לזכור שהוא נמצא פה, רוצים לבקר אותו, לבקר כל משפחה וכן הלאה. אסור לדעת איפה הוא, מה הוא. באופן כללי, הנה, באופן פרטי שואלים מה וכמה נכון לכתוב על המצבה של אמא עליה שלום. חשוב לנו רק עילוי נשמתה. ושמענו שנכון לכתוב כמה שפחות מה שנכון לכתוב. נכון, לא כותבים שם הרבה דברים. למשל, המצבה של הרב קוק. פה נקבר, עלה לארץ, זה הכל. עלה לירושלים. גם הרב ציודה. הרב, זה הכל. לא הצדיק הגדול, העליון, הנשגב וזה. אין צורך. זה לא מוסיף כלום. הקדוש ברוך הוא כבר יודע. הוא לא צריך שנכתוב לו מגילות על המצבה. חבל גם על הכסף. תכתוב, פה נקבר, את הכסף הנותר, תיתן לי צדקה. אין צורך בכל הדברים האלה. ואחר כך יש ויכוחים, מה לכתוב, מה לא לכתוב, זה לא נגמר. לא חייבים לכתוב כלום, נחכו לכתוב את השם. כדי שנוכל לבקר. מבקרים מתוך געגועים, מתוך אהבה, יש גם נחת רוח, למד במרומים, לראות שאנחנו אוהבים אותו, מתעניינים ואוהבים לבקר. לא חייבים להגיע לקבר. לפעמים הקבר הוא במדינה אחרת 1,000 קילומטר. לא חייבים. זה מעלה. אבל זה לא חובה להגיע לקבר. כשמבקרים, אז הוא רואה שמתעניינים בו, אוהבים אותו. מה? לא, כמובן, אם תכתוב הטיפש האידיוט, לא, אבל... הוא יודע מה שיש לך בלב. הוא יודע מה אתה חושב. אני חושב, אתם שואלים כל פעם אותה שאלה. אין לי תשובה חדשה. כותבים, אמרתי, הרב קוק, פה נקבר אברהם יצחק הכהן קוק, עלה לארץ, זהו. עלה לארץ זה חשוב מאוד. הקדוש ברוך הוא יודע וגם הוא יודע, האמת. יודע כל זה, לא צריך לכתוב לו. נכון? בשביל מה לכתוב? חבל למלא את המצבה, וטוב, אני חוזר על עצמי כבר. אם אני אחזור על עצמי כל הזמן, לא נספיק. מתי אפשר לדעת שתפילה ממעמקי הלב התקבלה, והאם היא התקבלה כלל, ואם כן, האם יש סימנים לקבלת התפילה? כל תפילה מתקבלת. שום תפילה היא לא לשווא. אבל זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא כפוף לנו. זה עובדי עבודה זרה חושבים. שיש טריקים ופטנטים וקסם לכופף את האל. אי אפשר לכופף. תפילה זה מתחננים. אם הקדוש ברוך הוא ירצה, ייתן. לא ירצה, לא ייתן. יש לו שיקולים שאנחנו לא תמיד מכירים. שום תפילה לא חוזרת לשווא, אבל זה לא אומר שהוא חייב לתת לנו בדיוק מה שביקשנו. הוא יכול לתת משהו אחר.
שהוא חושב שהמשהו אחר יותר טוב. אדם היה צריך להפליג בספינה, נתקע לו קוץ ברגל, צלה כל הדרך, התפלל שלא יחמיץ את הספינה, החמיץ את הספינה, כעס נורא, והספינה טבעה. אז התפילה שלו התקבלה או לא התקבלה? התקבלה, אבל לא בכיוון שהוא חשב. אדם לא יכול לדעת מה טוב לו ומה לא טוב לו. מתפלל שיזכה לפרס מפעל הפיס. איך אתה יודע שזה טוב? הרבה. 90% מהאנשים שמרוויחים מפעל הפיס, חייהם נהרסים עקב זה. נכנסים להתפתקאות כספיות. אז הקדוש ברוך הוא מחליט. איך אני יכול לדעת? עם קבלת התפילה, סימנים, כל תפילה התקבלה. מה יקרה בפועל? חכה ותראה. זה הכל. בזמן השואה התפללו הרבה. ובכל זאת נהרגו 6 מיליון יהודים. זה יותר חשוב מהתפילות שאדם בו מתפלל. אבל יכול להיות שלולי התפילה היו נהרגים 9 מיליון. אני לא יודע, אנחנו לא יודעים. שום תפילה לא חוזרת לשווא. אבל זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא חייב לעשות בדיוק מה שאתם מבקשים. אנשים חצופים. הלכתי, התפללתי על הדקות, תל 40 פעם, והקדוש ברוך הוא לא נתן מה שביקשתי. יירגע, יירגע. אתה לא המנכ״ל של הקדוש ברוך הוא. אתה לא אומר לו מה לעשות. אתה מתחנן בענווה. צריך קצת ענווה, קצת שכל. אחרי מלחמת ששת יום הכיפורים, נהרגו הרבה. אחד נהרג לו חבר, היה שבור. בא לרבינו הרב סיודה, התיישב. אמר לו הרב סיודה, איפה החוזה שלך? הרב, לא באתי בשביל חוזה. אני תלמיד בישיבה, אני יודע, איפה החוזה שלך? מה זה, חוזה? או איפה החוזה שלך? החוזה שחתם איתך, הקדוש ברוך הוא, יש לך חוזה? הבין את הכל, חייך ויצא. הקדוש ברוך הוא לא חתם לך כלום. הוא לא חייב לך כלום. גם אם אתה מתפלל, לא חייב לך כלום. אבל תפילה תמיד פועלת. יותר שהיא אמיתית, פנימית, יותר היא פועלת. אם תפילה תמיד מתקבלת ופועלת, מה העניינה של ברכת שומע תפילה? אני מתפלל שישמע את התפילה. הקדוש ברוך הוא שומע תפילה, ברוך אתה השם שומע תפילה, ובבקשה, ריבונו של עולם ששומע תפילה, שמע תפילתי, אני מתפלל. אם הקדוש ברוך הוא לא שומע תפילה, בשביל מה אתה מתפלל? אל הקירות. כלומר שחשבו, לא יודע, פילוסופי יוון, האל לא שומע אותך. אתה לא מעניין אותו. אתה לא קיים בשבילו, אתה יכול להתפלל כמה שאתה רוצה. לא, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה, מתעניין, אז אני, לכן אני מתפלל. כן? לא שמענו. בוודאי. אדם שהוא חצוף אומר, הקדוש ברוך הוא, יש לי רשימה, כן? אז זה, זה, זה וזה. חצוף. אם מתפלל, אדם מתחנן, בוודאי. אם הוא מתחנן שעה, יום, שנה, שנתיים, בוכה. ככל שהוא מתחנן, יותר התפילה, לא שיש סיכוי, זה בטוח, יותר התפילה פועלת. אבל היא לא חייב לפעול מה שאני חותם חוזה לקדוש ברוך הוא, איך היא תפעל. אבל היא תפעל. תמיד היא תפעל. אם אדם סתם קורא בסידור, נג, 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 התפילה לא פועלת הרבה. אם הוא מפלל מכל הלב, התפילה פועלת הרבה. אם התפילה משנה את הרצון של המתפלל, ולא הרצון של הקדוש ברוך הוא, אז איך תפילה על חולה פועלת? כמובן, הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לשנות רצונו. אבל אני משנה את עצמי. הקדוש ברוך הוא גזר עליי דבר רע, עשיתי תשובה,
סולח. משל למה דבר דומה, אדם אחד חטא, המלך שלח שוטר לעצור אותו, עצור אותו, הוא אומר, אני אעשה סליחה, סליחה, טוב, תישאר. מה? לא, השם, המלך אמר לשוטר, אם הוא עקשן, קח אותו לבית הסוהר, אם הוא מתחנן וזה, אני סולח לו, מתוכנן מראש. אז זה רק אם אדם מתפלל על עצמו, אבל איך אם הוא מתפלל על אחרים? הרי אני התפללתי, אני עשיתי קצת יותר טוב, אבל הוא לא נעשה יותר טוב. הוא חולה, לא משנה מישהו אחר. תשובה, סוד, אחדות הנשמות. אני החבר שלי, והחבר שלי זה אני. אנחנו מחוברים בנשמות. זה לא שאני מתפלל על חולה שאני לא מכיר. אנא להתפלל בת שושנה בת חנה. לא יודע מי, מה, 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 מה. טוב, אני מתפלל. אבל כשאני מתפלל על חבר, אני מתפלל מכל קירות ליבי. וכיוון שאני והחבר, אנחנו מאוחדים, הנשמות מאוחדות, אם אני מזדכך, גם הוא מזדכך. וסוד השפעת הנשמות, כל מעשה טוב שאתה עושה, אתה מטהר כל עם ישראל, ואפילו כל המין האנושי. כל מעשה רע שאתה עושה, אתה מלכלך את כולם. אז, אבל יש מדרגות. אני מתאר אותי, את עצמי, משפחה, חברה, עיר, עם, כל המין האנושי, בעלי חיים, צמחים, דומם וכן הלאה. אבל זה חבר טוב שלי. אבל זה שאני עושה תשובה, הוא מתאר. ולכן הוא לא אותו בן אדם. על האדם הזה נגזר שיהיה חולה, על האדם הזה לא נגזר שיהיה חולה. מרות הכל. למה יש הבדל בין תפילה של צדיק בן צדיק לבין צדיק בן משה? רבקה. ויעתר לנור, ליצחק. יצחק התפלל, רבקה התפללה. רש"י, צדיק בן צדיק, זה יותר מצדיק בן רשע. לא מובן. מה זה חוכמה להיות צדיק בן צדיק? הוא זורם. אבל להיות צדיק בן רשע, זה דבר גדול. תרצו בעלי המוסר. בן, באופן טבעי, יש לו רצון למרוד בהורים שלו. לעשות להפך, ואתם לא תגידו לי מה לעשות. לכן, אם ההורים שלו רשעים, אני דווקא אהיה צדיק. אם ההורים שלו צדיקים, אני אהיה רשע. אבל אחד אבא שלו צדיק, הוא מחליט להיות צדיק, איזה מסירות נפש זה, שהוא מוחל על המרד. זה אדם גדול. ככה הסבירו בעלי המוסר. מורות הקודש, בפסקה על יסוד הכעס והיצירה. מה זו יצירה רוחנית שהרב קוק מדבר עליה? ואם כוונה ללימוד תורה, למה הרב לא כתב לימוד תורה? הוא בחר להשתמש דווקא במושג יצירה רוחנית. זו שאלה לא רק לימוד תורה, מצוות. מצוות הן יצירה רוחנית. זו שאלה כללית. למה הרב קוק לא מדבר מילים רגילות? למה הוא מדבר מילים מיוחדות? כי תלוי בשביל מי הוא מדבר. אם אתה מדבר לטורקי, דבר טורקית. לאיטלקי, דבר איטלקית. אתה יכול לדבר דברים נפלאים לטורקי ואיטלקית, להבין. הרמב״ם, מורה נבוכים בערבית. ספר הכוזרי, כוזרי בערבית. כי זה מה שהבינו. רבי אברהם הררה, בספרדית, וכן הלאה. עכשיו, שפה זה לא רק אנגלית, צרפתית, איטלקית. שפה זה עולמו של האדם. אתה צריך לדבר אל אדם במילים, במושגים, בדברים של עולמו. אז הוא מבין. פעם הייתי מדריך נוער
בקיבוץ. מה עניין את הנוער בקיבוץ? כדורגל, כדורסל וכדורים. אבל אני רוצה ללמד תורה ומידות טובות. לך, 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 לך. קניתי ספר על מוסר של ספורט, שנקרא לנצח ביושר ולהפסיד בכבוד. והייתי מספר להם סיפורים מתוך הספר הזה. וזה פעל על ליבם, כי זה מה שיש להם בראש. למשל, הייתה תחרות אופניים, האופניים שזה התקלקלו, השני עצר, עזר לו לתקן את האופניים, אף על פי שזה מיעט את הסיכויים שלו. אחד רץ, ריצה, הרגיש את החבל. הוא הגיע ראשון, התחיל לרקוד. הרמקול הודיע שמישהו אחר ניצח. לפעמים, כשיש הבדל של עשירית שנייה, אתה עדיין מרגיש את החבל. כשהוא שמע את זה, המשיך לרקוד מול השני. רואים? מה אני אגיד להם? דברים, זה, צריך להיות עם לב טוב ולעזור, לך, לך, לך. אז אני צריך לדבר בשפה שלו. כיוון שאני לא יודע את השפה של ספורט, קניתי ספר ספורט. הרב קוק הוא מדבר בשביל אנשים מעמיקים, משכילים, חכמים, מתעמקים. ומה עם האנשים הפשוטים כמונו? כל המדפים לספרים. אתה לא צריך לך, הרב קוק. עכשיו, האם, מה זה מצוות? האם מצווה אתה צריך לקיים כי השם ציווה? בוודאי. אבל האם המצווה פועלת? כן. המצווה היא מעשה יצירה. היא יוצרת דבר בפנים, בחיים. מה זה דומה למה שאמרנו קודם? באומה, בעולם ובעולמי העולמים. המצווה פועלת. אבל אני לא רואה. אתה לא רואה. ואתה רואה את המוח שלך, ואתה רואה מרוץ אדם, ואתה רואה איך האוכל מתעכל, ואתה רואה ואתה לא רואה. אבל זה קיים. כלומר, כל מצווה פועלת בעולם ובעולמים. היא מעשה יצירה. עיין בריחות בספר נפש החיים של רבי חיים מוולוז'ין, שער א'. אז המצווה היא מעשה יצירה. וגם רצון השם, לא, רצון השם ומעשה יצירה. השם יכול לצוות אותנו מצוות שהם לא מעשה יצירה. משמעת, חייל יורץ בקרב, יורה, מעשה יצירה. הוא מצדיע, זה לא מעשה יצירה. אבל הוא חייב ללמוד משמעת וכו', אבל זה לא מכניע את האויב. אז המצוות הם מעשה יצירה. לימוד תורה, מעשה יצירה. אתה עושה מצווה, אתה פועל באומה ובעולם ובעולמי העולמים. לכן הוא מסביר פה עניין מאוד חשוב. אז יש אדם, הוא עושה מעשה יצירה. הוא פועל, הוא עושה, עושה. הרגשה טובה. אדם הוא לא עושה כלום. אז הוא מרוגז, הוא מעוצבן, הוא בלחץ נפשי, הוא בדיקי וכן הלאה. על פי המדרש, השם אומר, אם זה ככה, אז איך אנחנו מבינים מה שהרב קוק אומר? שוברים את הראש, אז מבינים. אם אתה לא מבין בפעם הראשונה, פעם השנייה, השלישית. לפעמים הוא כותב פה בפרק הזה, עוד 10 פרקים, הוא מבאר למפרע. ככה לומדים. חזרה. כל חזרה, אתה מבין יותר. כמה פעמים לחזור? כתוב בגמרא, 101 פעמים. מה, אדם רוצה להבין מיד לבית הכל? לא. על פי המדרש, שעובר ממי אמו, רואה מקצה העולם ועד סופו. יש מלאך שמלמד אותו כל התורה כולה. איך יכול להיות שעשיו היה מושך לבתי עבודה זרה כאשר היה בבטן של רבקה? אם העובר הוא כולו יודע כל התורה, אז איך יכול להיות עובר?
רשע מרושע, תשובה. זה נקרא מורכב. הוא יודע את כל התורה, ויחד עם זה הוא יודע עוד כמה דברים. יש לו יצר טוב ונשמה אלוקית, ויש לו גם נפש בהמית. זה נקרא אדם מורכב. אדם יש לו יצר טוב, יש לו יצר רע. ויצר אלוהים את האדם, שני יהודים, זה לא ביידיש, יצר. זה יצר טוב, יצר רע. יש לו נשמה אלוקית שיודעת מקצה העולם עד קצהו, ויש לו גם יצר רע. מורכב הבן אדם. וכמובן, יצר הרע, יש כל מיני סוגי יצר רע. אם שני אנשים אותו יצר, אותו יצר טוב, אחד מיותר, למה הוא נולד? לא. אחד יש לו יצר הרע, עריות, אחד עבודה זרה, אחד שפיכות דמים, אחד לאכול, אחד זה, אחד זה. מיליארדים סוגים של יצר הרע, ומיליארדים סוגים של יצר טוב, ומיליארדים סוגים של אנשים. לכן אנחנו שונים, וכל אחד יש לו עבודה. מה הייעוד שלי? להתגבר על יצר הרע שלי, לא יצר הרע של השני. למה אתה מעשן, אידיוט? אל תגיד לי אידיוט. תפסיק אתה לעשות עבירות, אוקיי? ואל תגיד לי מה לעשות. צודק. אני אעשה תשובה בעבירות שלי, אתה תעשה תשובה בעבירות שלך. אז זאת הייתה הנטייה של עשיו. אבל אם הוא רוצה, הוא יכול להתגבר. תמיד אפשר להתגבר. על כל יצר רע אפשר להתגבר. לפעמים זה קל, לפעמים זה קשה. אם זה קשה, יש לו יצר רע חזק. יצר טוב חזק. אם יש לך יצר רע חזק, שמח. סימן שיש לך יצר טוב חזק. ואחרי שתחסל את היצר הרע, אתה תהיה צדיק גדול. ויש יצר רע חלש, אז יש לי גם יצר טוב חלש. לפום צערה אגרה, כל אחד כפי כוחו. ואם עשיו ירצה, היה רוצה, יעשה תשובה. אבל הוא לא עשה, גם זרוע מלאק לא עשה, אבל מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק. רשע מלאק, רשע המן, אבל לבני בניו לימדו תורה. אתם רואים שאפשר לצאת מן המצר, אפשר גם הפוך. צדיק גדול קורח, פלאץ'. ירבה מנבט, התלמיד החכם הכי גדול שבא מישראל, יחד עם הנביא אחיה השילוני, פלאץ'. יוחנן כהן גדול 80 שנה, פלאץ'. חנניה בן עזור, נביא אמת, נביא שקר, פלאץ'. אותו דוגמאות של פלאץ'. לא, כדי לא לצייר אנשים. אדם יש לו בחירה חופשית. יש לו יצר טוב, יש לו יצר רע. אז זה היצר הרע של עשיו. אז מה? אבל יעקב אינו יצר טוב. נכון, אבל הוא גם יצר רע. הוא גם עשה טעויות. והוא ננזף על ידי הקדוש ברוך הוא. כן. אבל למרות שכתוב שיצר לבד הרע מנעוריו, לא מהבטן, כאילו. יצר הרע, רע מנעוריו. מי שננער, התינוק ממעי אמו. כי כשהוא ילד קטן, אנחנו לא מענישים אותו. למה אכלת בלי ברכת המזון? כי אני בן שנה. למה אתה בוכה ומפריע לישון? כי אני בן שנה וחצי. מה אתה רוצה ממנו? זה לא נקרא יצר הרע. זה לא, וזה ילד קטן, וזה שטויות, לא קוראים לזה יצר הרע. אבל יש לו יצר הרע. לפעמים הוא מציק לאחיו. הנה, ילד קטן. אז מותר? אסור. יש יצירה ספרותית.
אמרו לי גם עשו ממנה סרט. זה נקרא The Lord of the Flies. בעל זבוב בעברית. מלך הזבובים. יש ספינה ומטוס, לא יודע, לא קראתי, שטובע. טיול ילדים, ניצלים 20-30 ילדים. והיא, היא נפלא, פירות, הכל, גן עדן, מזג אוויר נפלא, אפשר לשחק כל היום ולאכול. אבל יש שתי קבוצות. יש מתח בין שתי הקבוצות. ויש שני מנהיגים. ויש אלבונות. ויש דחיפות. ויש מכות. ובקבוצה אחת יש אחד, הוא שמן. חכם מאוד, אבל שמן. אז קוראים לו פיגי, חזירון. יום אחד דוחפים אותו. נופל מן הצוג ונהרג, ואחרים דוחפים, מתחילים לדחוף ולהרוג. ככה ארוך, מסתבך ומסתבך. בסוף רודפים אחרי ראש של קבוצה אחת, וזרקו אש, והשדה נשרף ומתקדם. הוא מגיע, הוא בורח, נתקל באבן, משתתח. חשב שהגיע יומו האחרון, לא, מרים עיניו. חייל אמריקאי אומר, ילדים, מה קרה לכם? הבנתם? ילדים חמודים, תמימים, אבל יש להם יצר הרע. אם לא שומרים עליהם, זה יכול להתפתח. ומי עושה סדר? החייל האמריקאי. משטרה, בית משפט, בית סוהר, למבוגרים, וגם ילד קטן. לא אמרתי לתת לו מכות רצח וכולו, אבל צריך להחזיק אותו חזק. נזכרתי עוד סיפור. מופסן, סופר צרפתי מהזרם הריאליסטי. כלומר, שמתארים את המציאות כמו שהיא, ולא כמו שאני רוצים שהיא תהיה. זה נקרא סימון הקטן, אני חושב. סימון הקטן, בן 7. מגיע לבית הספר, אין לך, האבא, נה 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 נה. נורא נעלב. זה נכון, אין לו אבא. הוא נולד מאימא בלי אבא. גם לך אין אבא. לא נכון, לי יש אבא, רק הוא נהרג. אין לך, אז הוא מתעזבן, לוקח אבנים, זורק אליהם, הם זורקים עליו, מפילים אותו על הרצפה, בועטים בו, הוא בוכה, בורח ליער. מתיישב על יד הנהר, כדי להתאבד. מגיע איש טוב, מה יש לך ילד? אני רוצה להתאבד כי אין לי אבא. בוא, בוא איתי הביתה, איפה אתה גר שם? לוקח אותו הביתה. אמא אומרת לו, למה אתה בא? לא מספיק מרננים עליי, שעוד אתה צריך לבוא? אבל הוא הלך לאיבוד ביער. לא נכון, לא הלכתי לאיבוד, רציתי להתאבד כי אין לי אבא. אתה רוצה להיות אבא שלי? למה לא? אני אבא שלך. בא לבית ספר, אין לך, האבא, כן, יש לי אבא, הוא אבא. לא נכון, הוא לא אבא שלך, הוא לא נשוי עם אמא שלך, נה נה נה. בורח איפה שהאיש הזה עובד. לא יודע מה זה, נפח. מספר הכל. אומרים לו החבר'ה, הבחורה הזאת מוצאת חן בעיניך? כן. תציע לה נישואין. היא לא בחורה רעה. היא הייתה אמורה להתחתן למחרת. ולמחרת ארוסה ברח ונעלם, לא יודעים איפה הוא. והיא נכנסה להיריון ממנו לילה לפני החתונה. ודאי זה אסור, זה חמור, הכל הכל. אבל היא לא מושחתת. לוקח את הילד, הולך בערב אל האמא. שוב אתה בא פה, אמרת? באתי להציע לך נישואין. כנס. אחרי שעתיים יוצאים, מודיעים לילד, אנחנו מתחתנים. אומר לו האיש, ותגיד לילדים בשמי, שמי שיגיד לך, אין לך אבא, אני אבוא ואני אתן לו סטירות לחי. מבינים? זה, קוראים לזה הרשעות הילדותית. אבל אם הוא קטן מאוד, הוא לא אשם. הוא לא אשם, הוא ילד. אבל מגיל בר מצווה הוא אשם. הוא יכול להיות נידון למוות.
ובת בגיל בת מצווה. אז מה שאומרים, אין לו יצר הרע, והוא הבל פה, שאין בו חטא, וכולו וכולו. הכוונה, זה לא יצר הרע, זה שטויות של ילד. מה אתה רוצה ממנו? למה אתה צוחק עליו, אין לך אבא? הוא לא חושב על כל זה. טוב. כל אדם יש לו בחירה חופשית. הרמב״ם לא מסכים שלאדם יש יצר טוב ויצר רע, או לא מסכים? הוא מסכים. כל אחד, אז מי שיש לו יצר רע, לא נגיד נולד רשע, נולד עם יצר רע, אוקיי? מה? כולם. אז עשיו נולד עם יצר רע, שהוא רוצה לעבוד עבודה זרה. אז לא נגיד רשע, יצר רע. ככה כולם מסכימים. שינו את המילה. האם דיני יום טוב הם דיני שבת במהותם שעברו התאמה ליום טוב, או שהם דינים שונים מיוחדים ליום טוב? יש לימוד מיוחד, יש שונה. יש מצוות עונג שבת ומצוות שמחת יום טוב. כל מה שאסור ביום טוב אסור בשבת. אבל יש דיני שבת שמותרים ביום טוב. למה? כי יום טוב, שמחת יום טוב, ושמחת בחגיך. אז אני רוצה ללכת, לטייל, לבקר מחוץ לתחום את מישהו. לא. אבל אני רוצה לצאת לרחוב עם גלידה. וכן הלאה. אז יש דבר, כלל אחד, אוכל נפש. כל מה שהוא אוכל נפש, מזון, מקלחת, גלידה, כל זה מותר. אוכל נפש. מחוץ לזה, כמעט אותו דבר. למה אוכל נפש? ושמחת בחגיך. שבת זה משהו אחר, עונג, כן? בריכה. האם מותר ללכת לבריכת שחייה ביום טוב? מן התורה, מותר גם בשבת, גם ביום טוב. מה עשיתי עבירה? מה זה שונה ממקווה? אבל חכמים גזרו, כי ראו בזה הרבה מאוד תקלות. לכן גזרו, אמרו לא ללכת, זה תקלות. אבל כשהייתי חבר קיבוץ דליהו, דואר נא עמק בית שאן, דואר נא עמק בית שאן, שם חם, משהו נורא. אז היו טפטפות, יודעים מה זה טפטפות, טפטפטפטפטפ, חם. רב גדול אמר, אתם יכולים לזחול ללכת בשבת לבריכה, היתר מיוחד, אחר כך ימותו מחום. כמובן, כשיוצאים, לא לסחוט את השיער, וכן הלאה וכן הלאה. היתר מיוחד. עכשיו יש מיזוג אוויר, ואז יגיד, לא צריך. אבל זה חכמים גזרו. גזרו פה, גזרו שם. מקווה, לא גזרו. אבל זה אותו דבר. אני הולך לטבול בנהר, אני לסחוט בנהר. לא גזרו, כן גזרו. עכשיו לא טובלים בנהר, במיוחד לא טובלים בים. יודעים מה שקורה, מה שטובלים בים. טובעים בים. כל כך הרבה אנשים טבעו כי הלכו לטבול בים. כי יש זרמים. זרמים תת-ימיים שלא רואים אותם. סוחפים אותך רחוק, ואתה לא יכול להתנגד. כולל שחיינים טובים. כולל אנשים שאני מכיר, שחיינים מעולים, וטבעו. לא לטבול בים. לא בשבת, לא ביום טוב, לא ביום חול. אלא אם כן יש מציל. וגם המציל! היו מקרים שהיה סחף והמציל קפץ לים וזה הציל אותו בנס. האם, מה היחס לספרים החיצוניים? כמו ספר החשמונאים. יחס תורני, היסטורי או אחר.
יש שלושה סוגי ספרים. יש עם יחס תורני, יש עם יחס היסטורי, יש עם יחס אחר. מה זה אחר? עבודה זרה. יש ספרים חיצוניים מלאי יראת שמיים, כמו חשמונאים א', חשמונאים ב', זה היסטוריה. זה לא עבודה זרה, זה לא עבודת השם, היסטוריה. בסדר. ההיסטוריה נכונה, לא נכונה, ספר היסטוריה. ויש ספרים, ספר היובלות ועוד ועוד, זה עבודה זרה גמורה. מה משותף? לא נכנסו לתנ"ך. אז מה? אם לא נכנסו לתנ"ך, זה לא אומר שהם לא... ספר בן סירא, רובו שטויות, קצת דברים טובים. 80 פסוקים טובים, כולם בגמרא. יש פסוקים שטויות. קורטמן, הגמרא מביאה, קורטמן זלדקן. אדם שהזקן שלו מדובלל, סימן שהוא חכם. למה? כי הוא חושב הרבה. אז הוא נשען על הזקן, הזקן לא צומח. איזה שטויות, איזה שטויות. אבל יש גם דברים טובים. אחרי מי לקחו את הדברים הטובים, נכניסו בגמרא. יש ספרים יפים, ספר יהודית, שהמלך תפס אותה ליל החתונה ורצה. היא חתכה לו את הראש, המלך אולופרנוס. רגע, חשבנו שזה בת החשמונאי שחתכה את הראש. זה קרה פעמיים. זה קרה יותר מפעמיים. גיבורה, כל הכבוד לה, חתכה לו את הראש וזה. גם, איך קוראים לה? סיסרא, יעל, גם חתכה לו את הראש. לא, לא, לא. היא תקעה לו ביתד. למה לא חתכה לו את הראש עם חרב? כי לא היה לה חרב. אז שתקנה. לא, אומר התרגום שם. זה לא נשי, חרב. אבל יתד זה נשי. כי הילדים כל הזמן עושים כזה יאו על האוהל, וכל פעם זה יוצא. זה אימו מוחית לתקוע. אז היא תקעה לו בראש. יתד, יש אנשים, הם לא מבינים, צריך לתקוע להם חזק בראש, אז הם מבינים. אז יש ספרים, הם תורניים, הם לא ברוח הקודש. ספר חשמונאים א', מלא יראת שמיים עצומה. אז למה זה לא בתנ"ך? גם הספר של הרב קוק אורות הוא מלא יראת שמיים עצומה והוא לא בתנ"ך. כי זה לא נבואה, זה לא רוח הקודש. יש ספרים היסטוריים, יפים, נכון, לא נכון. ויש ספרים מלאי עבודה זרה. הוזמנתי לאחרונה, מזל טוב, לחתונה של משפחה חילונית קרובה. האוכל כשר, הריקודים והחופה מעורבים. איך אני צריך לנהוג? אני לא יודע מה זה חופה מעורבת. בכל חופה יש חתן וכלה, מעורב. הורים של החתן, מעורב, הורים של הכלה, מעורב. אני לא יודע מה זה חופה מעורבת. או שבקהל עומדים מעורב. זה לא בסדר, אבל זה לא סוף העולם. גם ברחוב, ראי, בדקתי, הולכים מעורב. צריך להכריז. בבקשה, כל הנשים בצד הכלה, כל הגברים בצד החתן. אבל הרבה חתונות זה מעורב, לא נורא. אבל הריקודים מעורבים, זה לא. אז מה עושים? מתחילים הריקודים מעורבים, ואתה הולך הביתה. אתה חושב שהחבר שלך הוא בודק עם פנקס, מתי כל אחד מגיע, מתי הולך? לא. לפעמים, כל החתונות שאני בא, חוץ מהחתונה של ביתי כמובן, אין לי זמן, אין לי כוח. אנשים צדיקים, טובים, הכל, בא לחופה, וזה, אז אחר כך אני הולך.
אז מי ירקוד? אל תדאגו, נשארו מספיק. זהו. ולכן, תבוא. עם החופה, יש חופה נגד הלכה. חופה נגד הלכה, ודאי לא. אז אל תהיה בחופה. לא יודע מה זה חופה נגד הלכה. חופה חילונית. יש חופה של הרפורמים. כומר ורב. כי אחד נוצרי, אחד יהודי. הרב מכובד בברכה ראשונה. הכומר מכובד בבנדיקשן 2 וכן הלאה. אני לא אלך. אז החתן אומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, והכלה אומרת, אני לדודי, לדודי לי. אמרו הרבנים האורתודוקסים בארצות הברית, אם ככה, כשהוא נותן לה גט, היא צריכה לומר לו, ברך דודי, כדי שיהיה מקביל. אז ודאי אני לא אבוא לחופה כזאת. חבר אמר לי, הוא בא לחופה מודרנית כזאת, על שפת אגם, אגם יפה, טוב. התחיל דיון בין הרב והחתן. הרב אמר ככה, החתן לא נכון, העלו את הטון וזה וזה, דחיפות, החתן דחף את הרב לאגם. כולם מחאו כפיים, משו אותו מן המים. ואז בא הרב האמיתי, זה לא היה הרב, זה היה שחקן כדי להצחיק את כולם. אני לא מבין. חתונה זה לא מספיק שמח, אתה צריך לעשות כל השטויות האלה. ופעם, באולם, החתן והכלה יורדים מלמעלה, במין כזה כלוב סגור, פתאום יאום! ואמר לי, זה התקלקל. אז הם נשארו באוויר. החבר'ה, לא היה להם סבלנות. התחילו לאכול, והם באוויר. בקיצור, אני התחתן רגיל, בדקתי, אני התחתנתי רגיל, וזה תפס. הקידושים תפסו. הריקודים מעורבים, תלך הביתה. גמרנו, מה נעשה? אבל הוא ייעלב. הוא נעלב שאני לא בריקודים, ואני נעלב שיש ריקודים מעורבים. אז אני לא מתערב בחיים שלך, אל תתערב בחיים שלי. מה אתה רוצה? הוא מתחתן עם גויה, אני לא בא. הוא נעלב. נכון. וגם אני נעלב. אז אל תעשה לי סחיטה רגשית. בית קפה קדוש. בירושלים, שאשתי מאוד אוהבת את המאפים. תראה, אני לא יכול לענות לשאלות כאלה. בלי לדעת בדיוק במה מדובר. לא, תביא את המאפים! אני לא... אי אפשר ככה לפסוק הלכה באוויר. טוב, הפעם אני מוותר עליכם. שלהם, אוהב את המאפים שלהם, החליפו כשרות מרבנות ירושלים לכשרות סוהר. משום שהמשגיח הקודם לא היה נוכח בצורה מספקת, והמשגיח חדש יותר נוכח. האם אפשר לאכול בבית הקפה הזה? תראו, התשובה פשוטה מאוד. כן בי, יכול להיות. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. הרבנות הראשית, פיקוח, השגחה. המשגיח לא בא, תדווח, ישפשפו לו את האוזניים. יזרקו אותו, יתבעו. שם אני לא יודע אם המשגיח הוא רציני, הוא לא רציני, יודע הלכות, לא יודע הלכות, אולי כן, אולי לא. אני לא מכיר, אני לא יודע. נקודה. זה הכל. אז אם אתה מוזמן וכל המשפחה שם, סדר, דיעבד, תאכל מאפה. אם אתה מכיר בעל הבית, ואתה יודע שיהודי כשר, צדיק, קדוש, תאכל. אם לא, אתה לא יודע. לא כל דבר יודעים. פרקי אבות, על מה שאינו יודע, אומר, איני יודע. אחד סיפר לי, הוא הלך במסעדה עם השגחה של צוהר. אמר, אפשר לראות את התעודה? כן.
כל המוצרים כשרים, בוא מגיע מזה, זה. טוב. ולאכול, בשר וגבינה. הוא אומר, מה זה? נו, מה זה, מה זה? זה התפריט. לא קראת. אבל כתוב כל המוצרים כשרים. כן, הבשר כשר והגבינה כשרה. מעניין, אה, הסיפור הזה. והיום, כדי להבין בכשרות, צריך מהנדס מזון. אתה לא יודע מה מכניסים בפנים. תקרא בבקבוק של מיץ מה כתוב מאחורה. כל מיני מילים שאתה לא יודע מה זה. אתה לא כימאי. סוכר זה לא טוב, אז לא כותבים סוכר. סקרוז, יש 26 מילים במקום סוכר. מלח זה לא בריא. נטרן קלוריד, NaCl, נטרן קלוריד. גלוקוזה, אתה צריך להיות מהנדס מזון. אי אפשר לתת הכשר לשום דבר בלי מהנדס מזון. שיות קוקה קולה, זה כשר? תוצרת הארץ? כן, יש הכשר. תוצרת חוץ לארץ? אולי לא. זה לא קוקה קולה? חס וחלילה. אתה מעליב את קוקה קולה? קוקה קולה, הוא מדבר לכל עם, בשפה שלו, בטעם שלו. הטעם משתנה ממדינה למדינה. ויתר על כן, גם באותה מדינה הטעם משתנה, כי צריך לגוון וכו' וכו'. הרב שנותן הכשר על הקוקה קולה, הוא חתום עם קוקה קולה חוזה אכזרי, שאם הוא מגלה מילה אחת זה הסוף שלו. קוקה קולה הם מרוויחים מיליארדים. תסתכל מה יש אחורה. מלא רעל. רעל כשר. זה רעל כשר. תיקח כפית, שים בקוקה קולה, תוציא אחרי שבועיים, חלודה לגמרי. רעל נורא קוקה קולה. ומה עם קוקה קולה? זירו. הוא בלי סוכר. רק רעל בלי סוכר. אם כבר רעל, אז לפחות שיהיה מתוק. תסתכלו מה כתוב אחורה. לא גומרים עם זה. לכן, גם משחה, כתוב טונות. אבל משחה זה לא אוכל. בסדר. לכן, באופן כללי, צריך מאוד מאוד מומחים לדעת אם המוצר הזה כשר, לא כשר. לכן, אני לא רוצה לומר שזה לא כשר. אני לא רוצה לומר שזה כשר. אני לא יודע. חושבים שאני יודע הכל? לא. 99.9% אני לא יודע, ו-0.1% אני יודע. אבל מה שאני יודע, אני אוהב. טוב, מה השעה? יש עוד זמן. הפעם בנס לא היו פקקים. יש שאלות? אסור. אם שואלים אסור, מה אתה לא יודע? כן, בהמשך ל... יסר לבד אדם רע מנעוריו. בוודאי. היה לו יצר רע בבטן. וגם יצר טוב. ויעקב אבינו גם יצר רע, גם יצר טוב. אבל זה לא אותו יצר. לא אותו יצר רע, לא אותו יצר טוב. אם עשיו היה עושה תשובה, הוא היה הופך לצדיק עצום. אתם יודעים מי חשב ככה? חידה? יצחק אבינו. מה, הוא עיוור? הוא לא יודע מה קורה? הוא יכול לעשות תשובה. והיה נהפך, אוי אוי אוי, מי יודע מה. היה אחד מצאצאי עשיו, שנעשה נביא, יודעים מי? עובדיה הנביא. הוא היה מצאצאי עשיו. מה עשה תשובה? יש סיפורים בכיוון הזה, סיפורים בכיוון הפוך. אז אם הוא היה ילד קטן, ילד קטן, טוב, נו, אבל אחר כך הוא גדל, שיעשה תשובה. מה זה יעשה תשובה? שיתגבר עם היצר הטוב על היצר הרע.
מכירים את הטיעונים האלה. ככה אני. קבל אותי כמו שאני. קוראים לזה עצלנות, בטלנות, פינוק. אמרתי לכם, יש מקום, כל זה, כל הנוער במערב זה ככה. חוץ מדינת ישראל, יש בית ספר, לא להיות עצלן, מפונק, שנקרא צה"ל. המפקד נותן פקודה, המפקד יורד. אני לא בשביל הפקודה הזאת. קבל אותי כמו שאני. בוא הנה, קבל אותי כמו שאני. אתה מתייצב אצלי כל שעה עם 20 ממיות מלאות מים. מה זה פה? קבל אותי כמו שאני. לא נכון. אם יש דברים טובים, מעולה. אם הם לא טובים, תתקן. אדם יש לו בחירה חופשית. מוחלטת, אומר הרמב״ם. מוחלט. אל תגיד, נגזר עליי להיות רשע. לא נגזר להיות רשע. אתה מחליט אם להיות רשע או לא. וכל אחד הוא רשע מסוג אחר, שלא יהיה משעמם. באופן מעשי הרב, איך אנחנו מתמודדים עם כל הגזרות שהממשלה נותנת לנו? אני לא יודע מה כל מה זה נוגע לך. נגיד, בגזרת המעונות, אני אברך. אתה אברך? ברוך השם. יהיה ילדים. מזל טוב, נו. אבל מה יקרה? מה יקרה? מה האפשרויות עומדות לפניך? ואם לא עלינו יש אברכים שההורים לא עוזרים. אז מה האפשרויות של האברך הזה? לצאת לעבוד. אז הילדים יהיו... אז יצא לעבוד. לא כל היום, קצת יצא לעבוד. מה נעשה? יש הרבה אברכים שעובדים. כי המלגה, אם אז מלגה, זה מלגה. כשאח שלי למד בישיבת מרכז הרב, אמרתי לו, אתה מקבל מלגה סמלית? הוא אמר, לא, זה אפילו לא מספיק כדי להיקרא סמלי. צריך מינימום שיהיה סמלי. אז הוא עובד. עושה חלטורות. מה נעשה? מה אתה רוצה לעשות? לגנוב כסף מראש הממשלה? לא. אז מה אתה יכול לעשות? זה מה יש. תגיד תודה שפעם היו הנחות, עכשיו אין הנחות. לא חייב לעשות הנחות. מטומטמים על כל הראש, אז מה? אז אין מה להתמודד. ככה זה. זה עובדה. לא תקבל הנחה. תגריל כסף נוסף. תיקח הלוואה מהמשפחה, לא יודע מה זה. תעבוד כל יום שעה, שעתיים. מה אתה רוצה? אתה רוצה לבכות? אם הדמעות שלך שוות, אתה יכול למכור את הדמעות ולהרוויח כסף, ותגיד שזה תרופה נגד קורונה, כי זה דיקלוציטמיד שלוש מואשר בסיבילונס ארבע. ותיתן לאנשים, ושליש מהאנשים זה ירפא. יודעים למה? פלצבו, פסיכולוגי, זה מרפא שליש. ואז כולם יבואו, אבל כבר תהיה עשיר ולא תבכה. אז תפשוט את הרגל, אז תבכה. מזל טוב, מזל טוב. טוב, עד כאן איחולים לידידינו.